בואו נסתכל שנייה על תוכנית הפריטה של האקורד של התיבה הראשונה. שימו לב, מיתר חמישי וראשון ביחד, מיתר שלישי, מיתר שני, מיתר שלישי, עוברים לג'י, בס, מיתר שישי ומיתר שני פתוח. שימו לב שהג'י מקבל פחות נפח בתיבה. זו התיבה הראשונה. התיבה השנייה אמרנו שאנחנו עוברים לקורד C. תבנית הפריטה, אין לי מה לפרט. שימו לב. סליחה. אז יש לנו, שימו לב, חילקתי את התיבה, איפה נמצא קורד C, איפה נמצא קורד D. עוד שנייה חופשי לראות שהטאבולה שרשמתי לפני שבוע שבועיים, נכון? בסדר, שמו, אני הקשבתי לשיר. יכול להיות שלא הוצאתי את המקטע הזה של ה-C וה-D במדויק, אפשר לעשות את זה בכל כך הרבה תצורות, לדוגמה. אני לקחתי איזה משהו שנשמע לי נעים, נשמע לי נחמד לנגן אותו, יוצר איזשהו עניין בחוסר האחידות במעבר ממיתר ראשון למיתר שלישי, פתאום מפתיעים מהמיתר רביעי, עוברים למיתר שני, מצאתי את זה נחמד, אתם לא חייבים לנגן את זה ככה, איך שבא לכם. אז הקורד C, ועוברים ל-D. מה שחשוב כאן זה המקצב, הצטרפו אליי. מאוד מאוד ברור איך עוברים ל-D מה-C. לאט. 4 ובואו נחבר את שתי התיבות שמופיעות לכם על המסך. סך הכל לאט זה נשמע ככה. חכו שנייה, לא אצטרף אל עדיין. זה הכל. פור. פור. סך הכל, ארבעת התיבות מופיעות לכם על המסך. קטע הראשון של הפתיחה, לאט, לאט לאט נגביר את המהירות. אני חושב שזה מצחן בעיניכם. אני נהנה, אז בואו נתחיל. לאט. מההתחלה. פור.
חשוב שאם תקשיבו לפתיחה, תנו לעצמכם הזדמנות לשמוע את השיר עוד פעם. אני ישר עברתי מהמהלך של ה-AM ל-AM, G, C ו-D, אז בביצוע חוזרים על הקטע של ה-AM עם האמרון והפול אוף, חוזרים עליהם איזה פעמיים, שלוש, זאת אומרת לדוגמה. עוד פעם. בסדר? אז על קטע הזה, השתי התיבות של ה-AM, פול אוף, אמרון, חוזרים עליהם איזה פעמיים, שלוש, יוצרים איזה ציפייה, יוצרים איזושהי ציפייה אצל המאזינים, ואז נותנים בראש עם ה-AM, G, C, D וכדומה. כרגע מופיע על המסך עוד שתי תיבות, עדיין, לא סיימנו עם הפתיחה. את האמת, אתה יודע מה, אני חושב שכן סיימנו הפתיחה, כי בעצם אחרי ה-AM, G, C, D, שוב חוזרים למהלך של ה... שנייה. חוזרים פשוט למהלך הראשון. זאת אומרת, עוטפים את ה... בעצם יש כאן איזו מעטפת של פתיחה. סיימנו עם הפתיחה. ואנחנו עוברים לבית. אוקיי, מה הכנתי כאן מראש? אז כרגע, בכמה דקות הקרובות, אתם לא תראו כל כך את הפרצוף שלי. אני מניח לכם כרגע על המסך, לכל האורך, את כל המהלך של הבית. עכשיו, החוכמה של המהלך של הבית, היכול שלכם לנגן את המהלך הזה כמו שצריך, נובעת מעצבו הנכון של יד שמאל. לא תבצעו עצבו הנכון של האקורדים, העסק לא ישמע טוב, אבל כן, בואו נתנתק שנייה כרגע מהפריטה של יד ימין, ונעבור שנייה על האקורדים ועל העצבו ביניהם. אז אנחנו מתחילים מהאקורד AM. לאחר מכן אנחנו עוברים לאקורד G, כמו שעשינו בפתיחה, לא צריך בשיר הזה לנגן G מלא, ככה וככה. אלא AM, G מבחינתנו זה באמצעות האצבע הרביעית על המיתר השישי בסריג השלישי. ותמיד אנחנו נפרוט על מיתר 6, 3 ו-2. אז AM, G. אחרי זה, C. ופה נכנס האקורד הבעייתי, מבין כל רצף האקורדים כרגע שמופיע לכם על המסך, וזה אקורד F. רובכם מנגנים F כאקורד ברי מלא. פה לא רק שאין צורך, זה פשוט אפילו מומלץ לא לעשות את זה, כי היכולת שלכם לעבור מ-G והמעברים כאן בין אקורדים הם מעברים יחסית מהירים מ-C ל-F ברי מלא, עלול א' לקטוע צלילים של האקורד הקודם, לפגוע בסוסטן שלהם, ב' אתם לא תספיקו להיכנס, וטוב לא יצא מזה, אבל כן, אתם נמצאים ב-C, ואנחנו נבצע את האקורד F כאקורד F עם גשר חלקי על מיתרים 2 ו-1, שימו לב, עוד שתהיה לכם טיפה בעיה עם הקאפו, צריך שיהיה לכם קאפו נורמלי. אז אתם נמצאים על אקורד C, ואנחנו עוברים ל-F באצבע הבא. אצבע שלישית על מיתר רביעי שריג שלישי. אצבע שנייה מיתר שלישי שריג שני. והאצבע הראשונה היא האצבע הבעייתית. שימו לב, אני מורח אותה על מיתרים 2 ו-1 בסריגה ראשון. עושה איתה איזה מיני גשר. החוכמה היא שהאצבע תהיה בזווית, אל תנסו ליישר אותה, אלא בזווית. שימו לב לתנוחת כף היד שלי, שימו לב לאגודל מלמעלה עוטפת. זה לא אקורד שמנגנים עם קונטרה
במרכז הצוואר, מאחור. לא נגן את זה ככה, אלא תנוחה טבעית של כף היד, עטיפה, חיבוק של הצוואר. אז אם היה לנו אקורד C, אנחנו עוברים ל-F. מעבר מאוד מהיר, מאוד טבעי. שימו לב, אם אני אנסה לחשוב איך אני עושה את זה בצורה מדורגת, אז כמובן שאצבעות 2 ו-3 יורדות כל אחת מיתר בהתאמה, ואצבע ראשונה שנמצאת כרגע על המיתר השני, פשוט נמרחת גם על המיתר הראשון. שימו לב, C, F, C, הורדת שתי אצבעות בהתאמה, מריחה. C, F, C, F, C, F, אצבע ראשונה, עושה את מלחיצה על מיתר שני, שריג ראשון, מריחה גם על מיתר ראשון.